עם ישראל היקר והאהוב, מה שלומכם? איך אתם? כל הזמן צריך להגיד תודה רבה לבורא עולם על כל מה שיש, על כל הטבע, על כל הנוף, על כל הבריאה. אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר על התקופה שאנחנו נמצאים בה, אתם שומעים את השופר? לא יודעת מאיפה זה הגיע. בכל אופן, אני רוצה לדבר כרגע על התקופה שבה אנחנו נמצאים, על המלחמה. שואלים מה קורה, איך יהיה, מה יהיה. אז בעצם אני לפי ההרגשה שלי, אנחנו כרגע, כמו שאמרתי, נמצאים בתקופת הגאולה. המלחמה הזאת תמשיך בצורה כזאת שהיא תוביל למלחמת גוג ומגוג, למלחמת עולם השלישית. בעצם אנחנו נלחם בכל החזיתות, כמו שאתם רואים, סוריה, לבנון, חיזבאללה, בכל החזיתות. בסופו של דבר זה יגיע לנקודה, ואנחנו בעזרת השם ננצח, אמן כן יהיה לרצון, וזה יגיע לנקודה שבה ארצות הברית ורוסיה יתחילו להתחכך אחד בשני ויתחילו להפציץ אחד בשני. רוסיה תתמוך בישמעאלים וארצות הברית תתמוך ביהודים. עכשיו, ברגע שרוסיה וארצות הברית יתחילו לפוצץ אחד את השני, בעצם כבר עוד מדינות יצטרפו, וזה כבר יהיה מלחמת עולם שלישית. המלחמה הזאת לא תארך הרבה זמן, היא לפי הגאון מבין, המלחמה תהיה כ9 דקות. לאחר מכן פשוט מה שיקרה, הישמעאלים יגידו, כל זה קרה כמו תמיד בגלל היהודים. הם יאשימו את היהודים, שהיהודים הם אלה שבעצם התחילו את המלחמה הזאת ובעצם גרמו לכל זה לקרות, כמו תמיד מאשימים את היהודים. אבל מה שיקרה אחרי זה, ברגע שפוטין יקום ויגיד, בואו נעלה, נתאחד כולנו ביחד, כל הארצות נתאחד, ונעלה בעצם להילחם, לבקש את ירושלים לנו. הישמעאלים ירצו את ירושלים. ככה גם רשום בספרים של הנביאים. ברגע שהם יתאחדו ויבואו לישראל ולקחת את ירושלים, תהיה בארץ רעידת אדמה מאוד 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 חזקה. הקדוש ברוך הוא בעצמו יוריד ענני כבוד שיגנו על הארץ, על ירושלים. בעצם מה שיקרה, משיח בן יוסף גם יהיה שם, והמלחמה הזאת תסתיים בחושך. יהיה 30 יום, 3 יום, 12 יום, לא יודעת בדיוק כמה, יהיו ימים של חושך, ממש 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 חושך מוחלט. לאחר החושך הזה, בעזרת השם, הכל יסתיים, והגיע זמן הגאולה שלנו. משיח בן דוד יופיע ויהרוג את כל מי שלא צריך להיות פה, את כל שונאי ישראל, ויבנה את בית מקדש, יהיה תחיית המתים. כמו שאתם רואים, ברגע שיתחיל הנקודה הזאת, תזכרו את התאריך של היום, אני אבדוק את התאריך של היום, הוא 29 לאוקטובר 2024. תזכרו את מה שאני אומרת, ברגע שהחיכוך יתחיל בין ארצות הברית לרוסיה, אז תדעו, וסין נכנסת, גם כשסין תיכנס לתוך זה, אז תדעו שהכל מתחיל, כל התסריט האמיתי מתחיל, וכל האקשן האמיתי מתחיל. אנחנו, עם ישראל היקר, מה עלינו לעשות? מה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו זה לאהוב אחד את השני, פשוט מאוד ככה, כמו שזה נשמע פשוט, ככה שזה פשוט, לאהוב אחד את השני, לעזור אחד לשני. ברגע שאנחנו פה אוהבים אחד את השני, עוזרים אחד את השני, הכוח שלנו זה באחדות שלנו. ברגע שאנחנו מאוחדים, השכינה שוכנת פה ולא תזוז מפה. ברגע שהשכינה פה והיא תהיה פה בעזרת השם, אמן, אנחנו פשוט נעבור את כל זה. גם מי שמתעסק בגמילות חסדים ובמעשים טובים ובמצוות, לא ירגיש את המלחמה הזאת. מלחמת גוג ומגוג היא לא אמורה להיות בישראל, היא אמורה להיות בחול. ברגע שהם יבואו לפה, פה תהיה רעידת אדמה, שהם ישמור אותנו. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יציל אותנו. אנחנו נשנה, כל זה נועד בשבילנו שאנחנו נסתכל ונתבונן על עצמנו, ונגיד לעצמנו, מה היום אני יכול לעשות בשביל שהעולם הזה יהיה מקום יותר טוב לחיות בו. פשוט ככה, ופשוט לעשות את זה, פשוט לקום ולעשות משהו לטובת אנשים אחרים. ואנחנו, עם היהודי, תמיד צריך לזכור, כוחנו זה באחדותנו. עם ישראל חי תמיד. אוהבים יקרים, אוהבת אתכם הרבה הרבה הרבה.
לא לשכוח לעשות שיתוף לייק ושיתוף, וכל המציל נפש אחד בישראל כאילו הציל את כל העולם כולו. חברים יקרים, לא ליפול לייאוש, זה מה שהם רוצים, שאנחנו ניפול לייאוש, שניפול לפחדים וחרדות, אבל אנחנו צריכים לא ליפול לשם, להאחז בבורא עולם, להאחז בתורה ולהאחז במצוות, כי זה מה שמציל אותנו, זה מה שיציל אותנו, ואהבת חינם. אוהבת אתכם אהובים יקרים, יהודים יהלומים, להתראות, ושיהיה לנו המשך ערב טוב.